הצליחו בכל נפלאותיו. הצדיקים בעם ישראל, גדולי הדור בכל פינה פינה בעולם. הם גדולי הפוסקים, קראו לרב משה פיינשטיין. גדולי הפוסקים, ענק, חבר גדול משה. פעם הוא היה גר רחוק מהישיבה, היה מגיע כל יום, החליטו תלמידים למצוא דירה לרב גדולה, סמוך לישיבה. דירה גדולה ויפה, באמת, הכל הגידו עם הרבנית, והנה יום רביעי בערב, הדירה עברה ממקום רחוק, סמוך לישיבה, ברוך השם, סוף סוף סמוך. בוקר בא לישיבה הרב, אמרו לו, איך הדירה? היא טובה, אבל הפסדתי משהו, הפסדתי. אמרו לו, מה הפסדת? מה? אומר שהייתי גר רחוק, הייתי מגיע ברגל, מקבל שכר פציעות. כל פציעה שכר, לבוא, 5 קילומטר. עכשיו אני גר סמוך לישיבה, אין לי שכר פציעות. אני אומר, התפלל. עומדים בתור אנשים, עומדים בתור. שורות, שורות, שאלות בהלכה. זה שאלה כזאת, זה שאלה אחרת, כל התורה כולה. ועונה להם, חושב משפט, עורר דעה. אמרו לו, כבוד הרב, תגיד לנו, איך אתה שולט על הכל בעל פאך? אז הוא אמר להם ככה, מי שסיים את השעת 600 פעם, שכן ארוך 400 פעם, רמב"ם 700 פעם, עוד פעם, 600 פעם את השעת, שכן ארוך 400 פעם, מספר, איך לא ידע בעל פה? חי בעולם גבוה, כל התורה כולה, כל התורה כולה. כשהוא נפטר, סיפור הבנים שלו, יום שישי, אחר הצהריים, טלפון. כן, הבן שלהם שבא, כן? הרב נמצא פה, אישה מבוגרת. לא יודע שהוא נפטר. מה את צריכה? איפה הרב? אני הבן שלו. מה, מה? אני מתקשר אליו כל פעם. אני, למה? שאלה אחת. שואל אותו, מתי שבת קודש? ב-20 שנה. אופן קבוע, קשרת אליו, והוא עונה לי. 5:22. מה? כל שבוע, כן, כל שבוע התקשרת אליו. אמרו לו, הוא נפטר, כן. רגע אחד. יושב גדול הדור, על דבר קטן, לא, יחס. כל שבוע עונה לה. הוא נפטר בפורים, נקבר בירושלים. היה אברך, יקר. היה בלוויה של הרב. אחרי הלוויה הייתה בירושלים, הוא הרגיש כאבי ראש איומים. אותו אברך יקר, כאבי ראש. מרופא לנוירולוג, עניינים, לא מבינים, כאבי תופת, ראש טוב, שתתיר. מה קרה לו? חודש, חודשיים, חצי שנה, הוא לא יכול לסבול. נפגש עם אחד גדולי ישראל, נפגש. הוא אומר, כבוד הרב, יש לי בעיה, בעיה. הרי הלוואה של הרב, הרגשתי לא טוב. הוא תגיד לי, שאלה קטנה אליך, בלוויה, מה חשבת? איזה מחשבות? ספר. אחרי תמיד אמרו לו, שמע, חיכינו לוויה שתבוא, והלוויה טיפה התארכה, עד שהגיעה הלוויה, היה המון התארך זמן. כמה שעות חיכינו. ואמרתי לעצמי, די כבר, מה כולנו כל כך מחכים לו, מה? זלזלתי ברב מחשבה שלי. זלזלת בו, מה, עד שירון מגיע, מטריח אותנו, ככה אמרת, חשבת לבד? לא. אמרת, רוצה תיקון? לך לציון שלו, לקבר שלו, תבקש ממנו סליחה. ומחילה, כמה פרקי תהילים, ואז תרגיש טוב. מה? כן, זה הקשר. פגעת במחשבה על הרב. הלכתי לרב, לציון שלו. התפללתי, ובכיתי, ביקשתי מחילה, ברוך השם, מחרת, הכל עבר לי. תראו מה זה גדולי ישראל. תראו מה זה ענק שבצד אחד הרב הזה, לכל אחד היה, עושה לו הכל. דבר לאישה כל שבוע, מה שעה, שבת קודש. צד שני, מי שפוגע במחשבה, מה זה גדולי ישראל. רבותיי, גדולי תורה, שוב מבוא עולם ביחד. הם מבוא עולם זה אחד. גם בהרהור שלך על הרב פוגע. זה הרב שוויש, אי רצון. זכות הרב תגן עלינו ועל כל ישראל, אנחנו נזכה בקרוב לגאולה שלמה, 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 וכן אי רצון ונאמר אמן.